שלום בית, הדבר הגדול ביותר זה שלום. והשלום הכי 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 גדול זה עם הקרובים. ומה, מי הכי קרוב? זכר ונקבה אברהם. הגבר עם האישה זה הכי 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 קרוב. זכר חצי גוף, נקבה חצי גוף, שמתחתנים זה נשמה אחת. לכן המלחמה הכי גדולה זה על שלום בית. כל המלחמה הכי גדולה בעולם זה על שלום בית. הזוהר הקדוש כותב שיש רוח רעה שקוראים לסכסוך, שהתפקיד שלה לסכסך את בין בני זוג. ולכן בן אדם צריך לדעת קודם כל שהמטרה הראשונה שלו זה שיהיה לו שלום בית עם אשתו. ובמי זה תלוי? בו. וכמו שהארי הקדוש אומר שהאישה זה המראה, ושלא להעיר, שהיא לא מסוגלת לקבל הערות. בעין רק הערות באלף, מילה טובה. סתיו בן אר כותב, אישה צריכה דבר אחד בעולם, לדעת שבעלה אוהב אותה. לכן צריך להילחם כמה שיותר על השלום בית, לרצות שלום בית. להתפלל על שלום בית, ולוותר, לוותר ולוותר, זה הסבולה הכי גדולה לשלום בית. יהי רצון בפני אבינו של השמיים, שכולם יזכו לשלום בית אמיתי, וכמה שיותר לוותר, ולדעת להגיד טעיתי, ולדעת להוריד את הראש, ולהילחם על זה, לדעת שזה המלחמה הכי גדולה, רצון ותפילות. וכן יהי רצון ונאמר אמן.